אחי? וואי, איזה יום. מה, נשחק? באקסבוקס. מה חשבת? ביצים? מה, איזה משחקים יש לך? בוא נבדוק רגע. דום. יא גנוב, זה פאקינג סינגל פלייר. תכל'ס. מה, יש לך איזה משחקי מכות? משהו? וואלה, הורדתי לפני שבוע חיזבאללה במזבלה 3, אחי. גבירותיי ורבותיי, ילדים וילדות, תנו את הכבוד לאחד והיחיד, גלעד הגיבור, דופק את כל החיזבאללונים ברחוב על ההיסטור. גלעד הוא מק במחלקת מרגמות, תמיד הוא משבש לחיזבאללה את התוכניות. על גבול לבנון הוא נלחם בגבורה, כל פצמר מהקנה שלו פגיעה ישירה. גלעד הוא מק במחלקת מרגמות, הוא משבש לחיזבאללה את התוכניות. בגבול הלבנוני נדרה לשרה, נופלת בקסמיו כמעט כל בחורה. מן, גלעד בחור מסוכן לא רגיל, כמו בנק את הראש לטרוריסטים מפיל, מפציץ במרגמות ובטילי גיל, בהפסקות הוא מנגן על חליל. ככה גלעד הוא תמיד בעלייה, מוריד אותם חוליה חוליה, תמיד מכתיב הוא את העלילה. למחבלים טפו אין מחילה, יימח שמו כל כלב מזרע עמלק, אמן יבוא היום והחמאס יימחק. יושב אחמד בטיקטוק מתפנן וצוחק, לא יודע תכף צהל בביקור יפנק. גלעד יודע, כן גלעד הוא הצודק, מול השטויות שלהם גלעד אף פעם לא שותק. דוחף מחסנית עד מתי הוא צועק, ואז נותן מכה על עצר המחלק. גלעד הוא מק במחלקת מרגמות, תמיד הוא משבש לחיזבאללה את התוכניות. על גבול לבנון הוא נלחם בגבורה, כל פצמר מהקנה שלו פגיעה ישירה. גלעד הוא מק במחלקת מרגמות, הוא משבש לחיזבאללה את התוכניות. בגבול הלבנוני נדרה לשרה, נופלת בקסמיו כמעט כל בחורה. גלעד קם בבוקר כמו קרן אור, לחיזבאללה זה יהיה בוקר שחור. ראה חוליה ונתן בהם צרור, דומה לנייג'ל כי הוא האדמו"ר. גלעד מק במחלקת מרגמות, תמיד יש לו בחורות בערימות. 5 דקות איתו וכבר אין עירומות, לפעמים מגיעות גם תאומות. גלעד מחייך ומסרב בנימוס, הצילי כמו אביר הוא רוכב על הסוס. כי אח שלי בכשיר כזה פמיניסט, אבל מה לעשות ממש לא פציפיסט. גלעד הפיל פצמר והלב שלי נמס, הוא על החיזבאללה ואני על החמאס. רוכב על חטופן אני עושה מהם קיקס, כי לראות את כולם מחייכים אף פעם לא נמאס. גלעד הוא מק במחלקת מרגמות, תמיד הוא משבש לחיזבאללה את התוכניות. על גבול לבנון הוא נלחם בגבורה, כל פצמר מהקנה שלו פגיעה ישירה. גלעד הוא מק במחלקת מרגמות, הוא משבש לחיזבאללה את התוכניות. בגבול הלבנוני נדרה לשרה, נופלת בקסמיו כמעט כל בחורה.